והפעם על ניהול התלהבות, ג'ננה מנג'מנט. איך מנהלים את הג'ננה, איך גורמים לעצמנו להג'דנן יותר כשצריך, או להרגיע. המון פעמים צריך טיפה יותר להתעורר. איך עושים את זה? פותחים שעון כזה, ששואל את עצמנו כמה אנחנו מתלהבים, כמה אנחנו ערניים, כמה אנחנו ממוקדים. קוראים לזה ג'ננה מנג'מנט, ג'ננה מנג'מנט. בקיצור, אני שואל את עצמי מה המצב, ואם אני שקט מדי, עייף מדי, יושב כמו לוויתן על הכיסא ככה אחורה, ואני רוצה קצת להתעורר, אז אני נותן פקודה, ממש פקודה לגוף, לך קדימה, דבר יותר עם הידיים, אולי תרים את סולם הטונים. בקיצור, זה ג'ננה מנג'מנט. זה פוגש אותנו לפעמים בעוד שתי נקודות. נקודה אחת נקראת SM. SM זה לא סאדו-מאזו, זה שווארמה מנג'מנט. הגיע ארוחת צהריים, אני יורד על איזה שווארמה טובה, אני אוכל פיתה שמפיתה, הכל יורד, אני נהיה תעבן, בקושי זז. אני צריך להיות מודע לזה ולהגיד למוח, אח שלי, תתעורר. טיפה ידיים, טיפה קול, טיפה תנועה עם הגוף, יותר ללכת מהר, לשטוף פנים. זה נקרא SM, שווארמה מנג'מנט. ולפעמים יש לי יום לא הכי כזה מדהים בעולם. אולי אני קצת עצוב, אולי קצת מדוכדך, אולי רבתי קצת עם הבת זוג, או אני לא יודע בדיוק מה. זה נקרא DM, דיקי מנג'מנט. איך מנהלים את הדיקי? לא צריך לרוץ לפסיכיאטר ופסיכולוג, זה לא עושה את העבודה, זה גם עולה 400-500 שקל, לא שווה להוציא את זה. דבר שני, זה עובר אחרי 45 דקות. אז הולכים שותים איזה כוס תפוזים, או בירה, או טעם של גלידה, או קוביית קטנה של שוקולד פרה של שטראוס עילית, או קצת רוח, או לא משנה מה, העיקר ככה לטפל טיפה בעניין הזה, לשטוף פנים, להתרענן, לנצח את הדיקי. אז JM, ג'ננה מנג'מנט, SM, שווארמה מנג'מנט, ו-DM, דיקי מנג'מנט. זאת כל התיאוריה סתם, זה ממש ככה בקטנה על ניהול התלהבות.